ראש פינה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קודם כל אני שמח שאנחנו נפגשנו כאן היום במסעדה שאני כל כך אוהב שאני נמצא בצפון, ובכלל אוהב את הבעלים, בפרט ני ותומה, המתוקים והיקרים. זה שמחה גדולה בשבילי וכבוד גדול בשבילי להתארח כאן היום במסעדה הזו במוצאי שבת קודש, לדרוש דרשה מאוד מיוחדת, מוסרית, ערכית ובעלת ערך רב מאוד, במיוחד שיושבים פה מולי אנשים שחלקם גדלתי איתם, חלקם עם השנים אני זוכה להכיר, וחלקם גם הם אנשים חדשים בדרך שהכרתי, בדרך לא דרך, אנשים מתוקים מדבש, עם שיעור מתוק מדבש, שאני מקווה שזה ינעם ויגע בלבבות של כולנו. השיעור הזה כולו היום מוקדש לעילוי נשמת הצדיקה ליטל חמוטל בת תמר נוריה יעקב בן דלילה, נכון? ולחייל הקדוש, אבא שלו היה רגע כאן, אז השיעור הזה מוקדש גם לחייל שלא יחזור הביתה עד תחיית המתים, ובעזרת השם בקרוב בגאולה יקומו כולם לתחייה, אמן. קהל קדוש, התורה שואלת שאלה אחת יפה, היא בעצם גם עונה על השאלה. הרי אנחנו יודעים שהיום המלחמה הכי גדולה זה מלחמה על הדעת עומרי. זאת אומרת, מי שיקרא קצת בספרים בכל השנים מאז שקיבלנו תורה בהר סיני עד היום, עד הספרים האחרונים שיוצאים היום, כולם יודעים שבספרים בכתובים כל הסימנים איך נראה בדור האחרון מובאים. אין סימן שלא כתוב שם. אתה יודע, אמרתי את זה באחד השיעורים האחרונים שלי. אחד הסימנים שהיה ספק לגביו זה שכתוב בגמרא בסוטה ממתת ב' אנשי גבול יסובבו מעיר לעיר. ככה כתוב. כתוב חוצפה יסגה, את זה כבר יש כאן מזמן. היוקר יאמיר, זה רק הולך ומחמיר. נערים פני זקנים ילבינו, אנחנו רואים את זה כל יום בחוץ. קלה תקום על חמותה, בן קם על אביו, בת על אמה, פני הדור כפני הכלב. כל הסימנים מובאים בגמרות, בזוהר, ראשונים, אחרונים, נביאים. אבל יש סימן אחד שהוא מובהק, שאנשים היה להם ספק, טוב. חוכמת סופרים תסרח, רואים זלזול היום בחוכמת סופרים. האמת תהיה נהדרת, כבר לא יודעים מי אמיתי, מי לא. אתה רואה אנשים, שחקים אותה טובים, הם לא טובים. אתה רואה אנשים, שחקים אותה מקורים, אתה מגלה שהם מזויפים. אתה כבר לא יודע מה אמיתי ומה לא. על כל הסימנים כולם מסכימים, זה כבר כאן. היה סימן אחד שהרבה אנשים, היה להם ספק אם עדיין הוא כאן. מה זה? אולי יש פירוש שאנחנו לא מבינים. כתוב, אנשי העיר יסובבו מעיר לעיר, אנשי הגבול. ככה כתוב. מי שיפתח אפילו גוגל, ירשום את המשפט שאמרתי עכשיו, הוא יראה שהמקור לזה זה 2,000 שנה אחורה. 2,000 שנה, תלמוד בבלי. תבין, אנחנו יצאנו לגלות ל-2,000 שנה, אלה בתימן ואלה מטריפולי, מרוקו, טוניסיה, מאיפה לא היינו? קפקז, איפה לא היינו? בארצות אשכנז, באירופה. 2,000 שנה אחורה. התורה אומרת, יגיע יום שאנשים יגורו בגבולות, ואנשי הגבול, ככה כתוב, אנשי גבול יסובבו מעיר לעיר. אנשי הגבול יסתובבו מעיר לעיר לחפש מקום להתחבא בו מהצרות שיהיו בגבולות. אז אם עד השביל אוקטובר למישהו היה ספק, כי הייתה תקופה כזו, בתקופה של גיידמק, הוא לקח אנשים מהצפון והוא הביא להם בתים וטיפל בהם במרכז, אבל זה היה רק בצפון. היום כל הגבולות שלנו ריקים מאנשים. היום הגבולות שלנו לא מכילים יהודים בהם. הם כן על הגבולות, תוקפים. אנחנו חלקם בקיבוץ לוי, קיבוץ עין גב שהיינו שם אצלכם, באילת פגשתי אנשים, אנשים מהדרום מפונים למרכז, לתל אביב, אני נמצא השבוע במלון קרלטון, בתל אביב אצל המפונים מהדרום. אתה רואה שגם הסימן הזה הגיע. אנשי גבול לא ימצאו בגבולות שלהם. הם ילכו למרכז להתחבא ממה שקורה בגבולות. אז זה קודם כל סימן
טוב מאוד לזה שצריך לבוא משיח. למה כל כך? אני שמח בזה. כי קודם כל כולנו כבר עייפים מהחיים. כולנו כבר מיואשים. כולנו כבר איבדנו קצת, מרגיש שאיבדנו קצת תקווה שיום אחד יהיה כאן משהו טוב. אז נכון, עם כל הרע שיש כאן, ועם כל העבדות שיש כאן, ועם כל הקושיים שיש כאן, ועם כל הבכי והדמעות שנשפחות כנער כאן, תאמינו לי, לא סתם השמיים האלה כבר בוכים שבועיים רצוף. תאמינו לי. שבועיים של דמעות קשות משמיים. זה רק עוד סימן קטן שאנחנו בדרך לסוף. ונכון, לקראת הסוף, כיולדת, חבלי לידה כחבלי משיח. היולדת קשה לה כל החודשים, לפעמים גם כיף לה. אבל הרגעים האחרונים, היום האחרון, השעות האחרונות, הדקות האחרונות, הן קריטיות מאוד. ואנחנו גם יודעים שגם בהקשר לזה יש פה סיטואציה שהיא לא פשוטה. יש פה הורים לשני ילדים, אחת לאישה צדקת בת 38. חייל אחד צעיר שההורים לא יקבלו בחזרה אותם הביתה, אבל זה עד ביאת משיח. ולמה אני כל כך רוצה שמשיח יגיע, שבתחיית המתים מובטח לנו? הרי מובטח לא סתם את כל הסימנים האלה. שהם יקרו, גם נראה בניסי הניסים איך הקדוש ברוך הוא מקים את המתים. והלוואי של היום הזה במהרה נגיע, אמן. קהל קדוש, בהקשר הזה, לפתיחה הזו, להקדמה הזו, היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת. עם כל הקושי, יש עדיין תקווה, עם כל הצער, יש עדיין אמונה, עם כל הצרות והיחסה שרואים בחוץ, יש לנו עדיין באמת אמונה ברורה שאנחנו רגע לפני לקבל את קרובנו בחזרה. קהל קדוש, התורה שואלת שאלה, מי הוא אדם שיש לו יראת שמיים? מי הוא אדם שאתה יכול להגיד עליו, וואלה זה יהודי צדיק, וואלה זה יהודי טוב? נכון, יגידו אנשים שרוצים לדון לקו זכות שאין יהודי לא טוב. בסדר. אני מכיר קצת אנשים שהם קצת מאוד לא טובים, אבל רוצה האיש להגיד שכולם טובים, יגיד. אני רוצה להגיד לכם רק לפי היהדות מי זה אדם ירא שמיים. ואני אפתיע אתכם, אני אפתיע אתכם מאוד. יהודי אמיתי עם יראת שמיים, הרי שואלים אותי, למה אתה אומר לאנשים, אני בשיעור אומר לבנות, אל תחפשי גבר עם כיפה וזקן. אנשים אומרים לי, איך אתה יכול להגיד את זה, עם כובע, עם ז'קט, עם זקן, עם פאות? איך אתה אומר דבר כזה? אז קודם כל, בסדר, קודם כל, נכון. אתם רואים כובע, זקן, פאות. אני דקה אחריכם פה, שם עליי קפוצ'ון או איזה מעיל, קושר את הפאות לתוך הכיפה, ואני חוזר להיות רגיל כמו כולם, תאמינו לי. אני לא רוצה שיכבדו אותי בגלל הבגדים שלי. אני רוצה שיכבדו אותי בגלל הבן אדם שבי. אל תעשה לי כבוד בגלל שאני לבוש ככה. תעשה לי כבוד על זה שאני בן אדם שיודע לכבד אותך. אל תכבד בגדים. אני את הילדים שלא חינכתי שיכבדו את הבגדים שלכם. שיכבדו את המידות שלכם. ודרך אגב, בגדים זה מידות. אקסטרה לארג', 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 אקסטרה, סמול. שתמיד יהיו לארג'ים. זה המידה הכי יפה באדם. לא צריך צבעים של בגדים. צריך צבעים יפים בפנים. צריך להיות בן אדם לפני הכל. ובהקשר הזה התורה שואלת, מי הוא ירא שמיים? מי הוא אדם שהקדוש ברוך הוא שמח ממנו? מי זה אדם שדבוק בקדוש ברוך הוא? זה השאלה וזה התשובה שיש בתורה. רבותיי, ואני אפתיע אתכם. יראת שמיים, דבקות בהשם, יהודי טוב, זה לא יהודי עם כיפה, זקן וכיסוי ראש. זה לא שווה, תמחלו לי, שיש לך כיסוי על הראש ואין לך כיסוי על הפה שלך. זה לא שווה שיש לך כיפה על הראש ואתה דורך על כל מי שעובר לידך. כיסוי על הראש צריך להיות בתנאי אחד. כיפה על הראש צריכה להיות בתנאי אחד. שאתה מרים אנשים מעל הראש שלך. שאתה תמיד מגביה אחרים. שאתה תמיד עוזר לעוד בן אדם. שאתה תמיד שם מישהו מעליך. שאתה לא מוריד אנשים. להיות עם כיפה ולדרוך על אחרים, תאמין לי, לא שווה הכיפה שלך 2 שקל. גם אם היא שווה בחנות 20 שקל, היא לא שווה אגורה. ההפך, היא עושה רק צרות בחוץ. כי יגידו, ככה מתנהג אדם עם כיפה, אתה עושה רק חילול השם. ועל חילול השם, לא בטוח שהתשובה היא קלה, אם יש תשובה. תאמינו לי. יש אנשים לצערי, ואני אומר את זה, פה, דווקא כאן, פה בראש פינה, במסעדה שאני מאוד מאוד אוהב להגיע אליה. אנשים חושבים שהכיפה והכיסוי זה הדבר החשוב ביותר בעולם, וזה חשוב, מאוד חשוב. אבל יותר חשוב הפנימיות ולא החיצוניות. יותר חשוב הבפנים והמידות, ולא המידה של הכיסוי ראש, במיוחד עם כל ההשתבח שמו לעד, הבובוים וכל הקריות אוויר ששמים היום. לפני הבובו והקרית אוויר, תבדוק כמה אוויר אתה עושה לאחרים.
זה לא שווה שאתה מנשק שני זוגות תפילים. ואתה מנשק, וקשרתם לאות על ידיך, גול תפות בין עיניך, זה יפה לנשק תפילים. זה מראה כמה אתה אוהב אותם. אבל הם דומם. יש לך זוג הורים, מתי פעם אחרונה נשקת אותם? מתי פעם אחרונה לקחת את היד של אבא שלך, נשקת על אבא שלך את היד, אבא תודה. אבא תודה שהיד הזאת הרימה אותי. אבא תודה שהיד הזאת גידלה אותי. תודה שהיד הזאת האכילה אותי, אבא תודה. מתי? אתה מנשק דומם. אתה מנשק תפילים בטוח שאתה צדיק. מתי פעם אחרונה נשקת את הראש של אבא שלך? מתי פעם אחרונה נשקת את אמא שלך? אמרת, אמא, תודה על כל מה שאתה עושה למעני. לצערי, ילדים לא מעריכים הורים עד שהם לא מאבדים אותם. ילדים לא יודעים להעריך מה זה אבא ואמא עד שהם לא מאבדים אותם. ותאמינו לי, אנשים אולי נהיו קצת סגורים וחשוכים בדבר הזה. אבל אני אומר לכם את זה פה קבל עם ועדה. אבא ואמא אין לזה תחליף בעולם. אתה יודע מתי אני הכי יודע את זה ומגלה את זה כל פעם מחדש? שאני רואה את האנשים שקברו יקיריהם. שבן, שבת קוברת הורה, שבן קובר אבא, שאמא קוברת אבא, שילדה קוברת אבא, אז אתה רואה אותה בוכה שלושה ימים. אולי קצת יותר, הגזמתי, אבל אחרי שבוע היא קמה מהשיבה שלה. היא חוזרת לחיות, לאכול וליהנות. ואז בשלושים היא חוזרת גם לבלות, פשוט לא בפרסיה. ואחרי השלושים והשנה הם חוזרים להשלים את החוסר של השנה שהייתה. זה שהילדים קוברים הורים. ותראו את ההורים שהם קוברים ילדים. שהורה קובר ילד, הוא לא רק בוכה שלושה ימים. הוא לא מפסיק לבכות אחרי שבוע. הוא לא עוצר את הדמעות אחרי 30 ימים. גם לא אחרי שנה וגם לא אחרי שנתיים. הוא מפסיק לבכות רק כשהוא בעצמו נכנס לקבר שלו. ועל זה אומר המדרש, מעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. ילד אחרי שלושה ימים חוזר לחייך. הורים לא חוזרים לחייך עד שהם לא הולכים מכאן, ואולי רק אחרי זה חוזרים לחייך. ואני אומר, אלה שחיים למעננו, מזיעים בשבילנו, מוטרדים בשבילנו, דואגים לנו, מקיזים דם בשבילנו, איך אפשר שלא לכבד אותם? איך אפשר שלא לדאוג להם? איך אפשר שלא טיפה להחזיר להם? איך אפשר שלא? אני רואה אנשים איבדו את המצפון ואיבדו את ה... אתם יודעים, כתוב, מצפון תצא רע. אתם יודעים למה מצפון תצא רע? כי מצפון אותיות מצפון. שיגמר המצפון או שנגמר המצפון, יוצא כל הרע בעולם. שאין לך כבר מצפון שאתה דורך על מישהו, יצא מזה בסוף משהו רע. שאין לך מצפון שאתה עושה משהו למישהו רע, יצא מזה משהו רע. לכן ניצפון תיפתח הרע. ברגעים אלה שאנחנו יושבים כאן ביחד, ראש פינה, דובר צהל, תת אלוף אגרי, דורש במשך דקות ארוכות לאומה, בנאום מאוד חשוב שבחירי צהל מגדירים אותו, בשפה שלנו, די לחכם ברמז. רגע לפני הנאום אמרו בחירים, הולך להיות נאום שדי לחכם ברמז. וכל הנאום הזה הוא מסביר, למה נכון יהיה להיכנס למלחמה בצפון? וכל הנאום הזה, אני לא אקריא לכם עכשיו את מה שקיבלתי, אבל כל הנאום הזה הוא מסביר למה לא יכולים לחזור התושבים לצפון, וכו' וכו' וכו', והוא מסביר מה ההסכם שהיה במלחמת לבנון השנייה, והוא מסביר ומסביר ומסביר, ובעצם הוא מכין את כולנו למלחמה בצפון. ואתם יודעים למה כתוב בתורה שתיפתח מלחמה בצפון, והיא תהיה אחרונה וקשה, אבל היא תהיה קשה מנשוא? למה? כי נגמר לעם ישראל המצפון. נגמר לנו המצפון היהודי שלנו. היטלר אמר, יהודי לא יכול לעשות שואה מסיבה אחת, כי הוא לא כמוני. שאלו את היטלר, אז מה יש בך שאין בהם? הוא אמר, לי אין מצפון, להם יש. שלאדם רז נגמר המצפון, נגמר לו הערך לחיים. שלאדם אין מצפון, הוא לא רואה את התמונה קדימה, שבעקבות, גם אם עכשיו אתה צודק, זה לא חכם. גם אם עכשיו אתה צודק ואתה רוצה להאשים מישהו במשהו, או אתה באמת צודק, הצדק איתך, אבל אתה יכול לפגוע לו בפרנסה, לפגוע לו בשם הטוב, לפגוע לו בחיים, בילדים. אני שבוע שעבר הייתי באחד הסיפורים הכי כואבים שלי, הכי כואבים שאי פעם שמעתי. גבר ואישה רבו, הוא במעמד מאוד בכיר. אדם חילוני, אבל איש טוב, איש של חסד, איש של נתינה.
עומרי יום, בשבוע שעבר, מי שיודע את הסיפור, או קרא פוסט על זה, לא צריך להגיד שמות, אין צורך לבייש את האנשים, להשפיל אותם, זה לא האישו. האישו שרב הוא גבר ואישה, אנשים שנשואים 14-15 שנה, 5 ילדים, גרים פה בארץ. לא יודע, כנראה היה שם איזה משהו, והיא מהכעס, לא יודע, כנראה, אתה יודע, דחיפה או לא יודע מה, לא נכנס לסיפור. איני יודע מה היה שם באמת. היא הזמינה לו משטרה. הוא מהבושה של אחד שעושה חסדים, ואחד שעושה טוב, ואחד שעוזר לאנשים. הוא מהבושה שהשתחרר מהכלא, שהשתחרר מהמעצר, סליחה, ושמע מה מדברים עליו ומה עשו לו. הוא תלה את עצמו. עכשיו, אני לא שופט אף אחד, כי אני מלמד את הילדים שלי לא לשפוט אף אחד אנשים. אף פעם אל תשפוט, אני תמיד אומר. אני גם היום כאן אומר. זה שאתה עם כיפה והוא בלי כיפה, זה לא אומר שאתה יותר טוב ממנו. אתה זכית, הוא לא. זה שאתה שומר שבת והוא לא, זה הפסד שלו. אתה זכית שאתה שומר, הוא לא. אל תחשוב שזה שאתה שומר משהו או עושה משהו, אתה יותר טוב ממי שלא עושה. אתה זכית, הוא לא. הילד שלי פעם ליד או שכפר עליו, היה בן 11, 9, 10, 11. יצאנו מבני ברק, קנינו ציציות לחלוקה בשיעורים. ואז היה שמש מטורף, חום אימים, 40 ומשהו מעלות. היינו במסגן, באוטו שלי. עמד אבא ובן בתחנה, מה זה מזיעים את החיים מים, השיח קיץ. ואז הוא אמר לי משפט, אמר לי, אבא, וואלה, איך השם אוהב אותנו? זכינו שאנחנו במסגן. מצד אחד זה... הוא צודק, זכינו. מצד שני, רציתי לחנך אותו שזה, שתדע לך שזכינו ויש לנו מזגן, זה שעומד בחוץ בשמש, זה לא אומר שאתה יותר טוב ממנו. לא בטוח שאנחנו יותר טובים מהם. אנחנו פשוט זכינו, הם לא. שלא תחשוב בחיים שלך, תחנך את הילדים שלך, שאף פעם שלא יחשבו שיש לנו ולאחר אין, שאתה יותר טוב מזה שאין לו. אף פעם, אל תחשוב, שאתה יותר טוב ממישהו אחר. ואני רוצה להגיד לכם פה משהו הכי חשוב בעולם. הכי בעל ערך בעולם. אנחנו נמצאים היום בכזו תת מוסריות, בכאלה תת ערכים, בכזה מצב אגום, שאני מסתכל עליהם ואני אומר, איך אמר לי מישהו שמאוד רחוק אמר לי, אין לי תקווה שיהיה פה יום אחד טוב. אני הדבר הכי שמבקש מהקדוש ברוך הוא זה שייתן לי כוח להישאר נורמלי וטוב. כי טוב כבר לא נשאר כאן. אני בשיעור הזה יש לי מטרה אחת. לפחות לשם כך הגעתי. בראש ובראשונה, שנחזור להיות קודם כל בני אדם. להיות אנשים טובים. היום יש הכל בשוק. חסר אנשים. שנחשוב על התוצאות וההשלכות שלנו, של מה שאנחנו עושים. גם אם אתה צודק, תהיה חכם. גם אם עכשיו אתה יודע שיש פה איזה... סיפרתי להם בשבת, באה לי בחורה, ילדה מסכנה, תראה מה זה. אבל זה ילדים, אתה לא יכול להשאים אותם. היא מטורפת על אבא שלה, אני מבין אותה. והיא, כנראה ההורים שלה עברו איזה משבר, והיא קלטה, אבא שלה עובד לילה, שומר באיזה סלקטור של איזה מסיבה. אנשים רחוקים מאוד. היא עכשיו מתחזקת מה זה 7 אוקטובר. איזה שאלה קשה היא שאלה אותי. היא שהייתה בת 15, היא קלטה שאימא שלה בלילה, שהיא משכיבה את כולם לישון, אז אימא שלה מכניסה הביתה מישהו. ולאט לאט היא הבינה שהמישהו זה חבר הכי טוב של אבא. בזמן שאבא עובד, אימא שלה עם מישהו בלילה. והיא יום אחד, כן, ככה היא מספרת לי, שיום אחד יושבת עם אבא שלה לארוחת צהריים, שהוא קם בצהריים כי הוא חוזר בבוקר, הוא חוזר ב-6, עולה ראשון 7, קם בצהריים, וזה יכול לספר לו, תגידי, כבר היא גדלה, ככה שנה, 16. תגידי, אני מחסיר משהו מאמא, אני לא בסדר משהו עם אמא, חסר לי אמא משהו. אז היא אומרת, לא, אבא, מה פתאום, אתה הבעל הכי טוב. אומר לה, לא, אני מרגיש שהיא כבר כמה חודשים לא מתייחסת אליי, שהיא לא מתקרבת אליי. אתה יודע, אנשים רחוקים מאוד, פתוחים, בית פתוח. כן, אומרים לך, פתוח מדי. ואז היא פלטה ואמרה לו, אבא, אני אגיד לך את האמת, פלוני אלמוני מגיע לפה הרבה בלילות, והיא יוצאת גם בלילה שאתה לא בבית. והוא קיבל בום.
אני לא אספר לכם את כל הסיפור, אני אקצר, הם התגרשו. היא חיה עם אבא שלה היום, ואימא שלה מרוסקת. ואז היא שואלת אותי שאלה, הרב, שמעתי שיעורים שלך על כיבוד הורים. האם אני חטאתי בכיבוד הורים? האם לא הייתי צריכה להגיד? כי הרסתי להורים שלי את החיים. מה אתם חושבים? תראה איזה שאלה. איזה שאלה אותה. היא אומרת לי, מה, אני אבא שלי, אני אבא הכי טוב בעולם, גם גבר טוב, אבל ואלי גבר כזה. ואימא שלי עשתה כזה מעשה, אבל אני הלשנתי לאבא שלי, שלאימא יש מישהו. עזוב את הריב שהיה, והמכות שהיה, והלימוד שאבא שלי נתן וזה. עזוב, הכל. בסוף הם התגרשו בגללי. האם נהגתי נכון או לא? האם מותר לילד להלשין על אבא שלו, כן או לא? בכיבוד הורים, שאלה בכיבוד הורים. האם מותר להלשין? אנחנו עכשיו הולכים על ההלכה. ההלכה מתירה להלשין על אבא או על אימא? את יודעת מה, כל סיטואציה כמעט שיש בעולם אסור, מלבד דברים בודדים מאוד. נתתי סיטואציה עכשיו קיימת, בסדר? האם בסיטואציה כזאת היא הייתה צריכה להגיד לאבא, עזבי, הייתה ילדה מסכנה, היא היום בוכה על זה. נתתי לה את התשובה שנתתי לה, כמובן גם מה לעשות, תשובת המשקל, אבל האם מותר או אסור? נניח והיא פנתה לאמא שלה פעמים רבות וזה לא עזר. האם מותר עדיין או לא? תראה מה זה עד היכן כיבוד הורים, שאסור עליה להלשין לאבא שלה. אפילו לא משנה מה. אם יש פה צד שמתישהו ייפגע ממך, אסור היה לך. לכן התורה אומרת, יש רגעים שקשה לאהוב אבא ואמא. אבל גם שקשה לאהוב אבא או אמא או אבא ואמא, כי לא כל הורים נורמליים היום, למרות שרובם כן, צריך שיהיה כיבוד הורים, לעשות כבוד מינימלי. ואת הכבוד הזה היא פספסה. תראו כמה ההלכה שלנו עד כדי כך תופסת בעניין של ההורים. כבד את אביך ואת אמך. אני מסתכל היום ואני מסתכל על הדור הצעיר הזה, על הילדים, עומרי. ואני אומר, הם יודעים מה זה אבא ואמא? הם מלמדים אותם בבתי ספר מה זה אבא ואמא? הם מלמדים אותם, יש להם פעם אחת בשבוע, פעמיים בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בחודש, פעם בשנה. יש להם שיעור על מה זה אבא ואמא כיבוד הורים? אין להם. לא מלמדים אותם מה זה הורים. אין להם מושג מה זה כיבוד הורים. אני מסתכל על הדור הזה, אני הייתי פה, לא מזמן הייתי פה, אכלתי פה עם הבן שלי הגדול. וראיתי פה חברים יושבים, רבים, שתבח שמו, זה הכי יפה לראות את זה בעולם, מי שלם על מי. אני משלם, לא, אני משלם, לא, אז בוא נעשה, בוא אני משלם. היה כיף לראות את זה, זה חברות יפה, זה דבר יפה. אבל בלב שלי שאלתי את עצמי, מתי פעם אחרונה מזמין את אבא שלו למסעדה? מתי פעם אחרונה רב עם אבא שלו מי ישלם את האוכל? לכולם יש לנו כבוד, עומרי. את כולם אנחנו מכבדים, את כולם מזמינים. לכולם קוראים על הבית, לבית לעשות על האש בשבילהם. מתי פעם אחרונה עשת על האש וקראת לאבא שלך? מתי פעם אחרונה עשת מנגל והגשת לאבא שלך? מתי פעם עוד חשבת הראשון בעולם שאני אגיש לו ואני אחתוך לו את הפרוסות ואני אכיל אותו, זה יהיה אבא שלי. אנשים חושבים על כולם, לא על ההורים. בדור הזה אכפת לנו מכולם, לא מהזוג הכי חשוב בחיים. זה כואב לי. איך אני... יפה לראות אנשים משאירים טיפ יפה למלצר למלצרית. זה הכי יפה בעולם. אני בעד. אני בעד ביותר. אבל מתי פעם אחרונה ישבת לאמא שלך איזה טיפ קטן? מתי בסכום של הטיפ קנית לה איזה מתנה קטנה? היא לא רק המלצרית. היא גם זאת שקונה ומבשלת ומנקה אחריך, וגם מגישה לך, וגם דואגת שיהיה לך טעים. מתי השארת לה טיפ פעם אחרונה? מתי קנית לה מתנה קטנה? לכולם אנחנו קונים, לכולם אנחנו עושים. לזוג הזה, הם אחרונים בחיים, והם הראשונים שאין להם חיים בלעדינו, או לא חיים בשבילנו. איך הגענו למצב הזה? זה אומרת הגמרא, זה יהיה בדור האחרון, מה שלא היה דור לפני. זה מה שלא היה בדור הקודם שיש בדור שלנו. בן אינו מתבייש מאביו, בן קם על אבא שלו. נערים ילבינו פני זקנים. בן עושה בושות לאבא שלו, מתחצף לאבא שלו, חוץ פייזגן. אין לו כבוד לאבא שלו. אבל אתם יודעים לצערי מתי אבא שלו נהיה מקום ראשון אצלו? שהוא כבר לא כאן. רוב האנשים בעולם מבינים מה חשוב בחיים, שמה שכבר הכי חשוב עזב אותנו. רוב האנשים מעריכים אחרי שמאבדים.
שלא נהיה אנחנו כאלה. לכן ששואלים בתורה מי הוא ירא שמיים? מי הוא אדם טוב? מי הוא יהודי כשר? זה יהודי שמתנהג כמו הקדוש ברוך הוא. מה אני רחום אומר השם? אף אתה רחום. מה אני חנון? אף אתה חנון. אומר השם, אברהם שעשה ברית מילה, היה חולה? היה חולה, ביקרתי אותו. מתי פעם אחרונה ביקרתם חולים? מתי פעם אחרונה מישהו כאן הרים את עצמו מהכיסא והלך לבקר חולה? מתי פעם אחרונה הלכתם לבקר חייל פצוע שהלך להיפצע ולמות גם בשבילי וגם בשבילך? מתי הלכת לבקר אותו, לשמח אותו טיפה? יש חיילים חזרו מהקרב הזה בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, מפויחים בגוף. הוא עשה את זה בשביל כולנו. כולנו, תאמינו לי. לא משנה מאיזה מתווה ואיזה גוש אתה שייך. הוא עשה את זה בשביל כל אחד ואחד מאיתנו. מתי בן אדם מניע את האוטו שלו? קנה כמה דברים טעימים והלך לחיה לבקר אותו. הקדוש ברוך הוא הולך לבקר חולים. ואתה לא? ואתה חושב שאתה צדיק? אתה חושב שאם יש לך כיפה, הקדוש ברוך הוא מטורף עליך, כי יש לך כיפה ואתה מניח תפילין ואתה שומר שבת? אתה חושב שבזה זה היהדות שלך? לא מותק, לא. שבת אתה שומר בשבילך, לא בשביל הקדוש ברוך הוא. שבת אתה שומר בשבילך. אתה אינטרסנט, רוצה לנוח, אז אתה שומר שבת. אתה רוצה לאכול 4 סעודות ביום, אז אתה שומר שבת. אתה רוצה להיות עם המשפחה שלך, כי אתה מבין שביהדות יש פמילי די פעם בשבוע. לגויים יש פעם בשנה. אז אתה שומר שבת. אתה אינטרסנט, מה אתה עושה בשביל השם את זה? שאתה שומר שבת, בשבילך אתה שומר שבת. מה, אל תראה אותי ככה. שלחתי ילדים לבית ספר לתלמוד תורה, כיפה, תליתות, זה. אשריך, יצאתיק, זה. לא, אני אתורך, אני, אתה לא, אתה לא עם השם. אתה בשבילך עשית את זה. לא בשביל הקדוש ברוך הוא יש אקרן. זה שאתה שולח את הבנים שלך למקום של תלמוד תורה, זה שילמדו מוסר וערכים לפני מקצועות. 90% מהמקצועות בבית ספר, אף אחד לא משתמש בהם בעתיד. 90% ממה שאבא שלי מנהל בית ספר מבואות ים המכמורת, מנהל מגמה, ומורה ומחנך בעוד בית ספר במרכז הארץ. מנהל מגמה בשני מקומות, מורה ומחנך 41 שנה. ושאני שאל אותו אבא, מכל המקצועות שכולנו לומדים מכיתה א' עד י' ב', כולל כאלה שנשארים לעוד שנתיים. ומה משתמשים בזה אחרי החיים? 90% לא משתמשים בזה. 90% אתה לא משתמש במה שלמדת. ואני אומר, תראה מה זה. ילדים לומדים היום הכל חוץ מללמוד להיות אנשים טובים, להיות אנשים רחמנים. באיזה בית ספר יש היום פעם בשבוע שיעור, ואהבת לרעך כמוך? כבד את אביך ואת אמך. משהו מוסרי לילד. לרחם, לא לעשות לינץ', לרחם, לא להתאכזר על אחרים. אני לפני 3-4 שבועות הייתי בהשכרה של ילד שעשו לו חרם קבוצתי בוואטסאפ השכבתי. והוא זרק את עצמו מהמרפסת לפני כמה שנים. הייתי בהשכרה שלו 2-3-4. ראיתי את ההורים שעד היום אין להם חיים. אתה יודע מה אבא אמר לי? אמר לי, למה לא מלמדים ילדים לא לעשות חרמות? למה אין להם שיעור על זה? למה מה שדיברת פה אי אפשר לעשות בבית ספר? אמרתי, כי לבית ספר מכניסים הכל רק לא יהדות. הכל יכניסו לבית ספר, יהדות מוקצה. למה יהדות אסור? הדתה חס ושלום. מה פתאום, ילמד כיבוד הורים, יתחיל לשק ידיים לאבא, זה פגעני. היא תתחיל ללכת עם בגדים ולא תצא מהבית בלי בגדים, כי שכחה בבית הבגדים, זה פגעני. סוף סוף היא תלמד שאם חבר עשה משהו, לא להלשין עליו, אלא להסביר לו, כי אסור להלשין לפי התורה, אם מישהו ילמד אותם לא להלשין, אוי, זה הקצנה, זו הדתה, זה פגני. אבל אנחנו מאבדים את הילדים. הם יודעים גיאוגרפיה, מדעים, ביולוגיה, כימיה, אלגברה, הנדסה, משולשים, מלבנים, משושים. הם יודעים לצייר לבבות, הם יודעים מה זה לב של בן אדם. איבדנו את זה. כמה צריך להשקיע בדבר הזה? תראה לאיזה דור הגענו היום, לגועל נפש, מוסרי. לאבא ואמא אין ערך היום. לחיים אין ערך היום. לאנשים אין לך ערך היום. אנשים פה דורכים אחד על השני, ואז הוא חושב שהוא איזה יהודי טוב, או איזה יהודי מאמין או צדיק, כי יש לו, לא יודע, הוא הולך לבית כנסת פעם בשבוע, הוא שומר את הכיפור והוא לא אוכל ביום הכיפורים. לא, לא, צדיק, אתה לא עושה טובות לקדוש ברוך הוא בכל המצוות שלך, שאתה שולח ילדים לבית ספר התורני. אתה עושה טובה לעצמך. שהוא יגדל פחות סוטה, פחות משובש בראש.
שהוא יגדל בבית ספר, שלומדים קצת שם להיות אנשים טובים. לא אתה עושה טובה להשם, לעצמך אתה עושה. שהבת שלך לומדת עם בנות, ובאה לבית ספר בצניעות, ולומדת על כבוד והלכות ודינים, ומוסר וערכים, אתה לא עושה טובה לאבא שבשמיים, לעצמך אתה עושה. אומר השם, אתה רוצה לעשות לי טובה? תתנהג כמוני. איך מתנהגים כמוני? אני הולך לבקר חולים, את אברהם אבינו הלכתי לבקר. אני קובר את המתים שמשה רבנו נפטר ב-120, אני קברתי אותו. אתה קברת מישהו? יש מישהו שצריך מצבה, אתה עזרת לו לשים לו מצבה? יש משפחה שלא מוצא שטח אדמה. אתה הלכת, אספת תרומות, גייסת לאסוף להם לשטח, שהיום שטח אדמה, היום למות יותר יקר מלחיות. עזרת למישהו? אנשים יושבים שבעה, בושה וחרפה, ואני אומר את זה פה קבל עם ועדה, ואני אחד שאין לי בעיה שיצאו עליי, אין בעיה, אני לא סופר אף אחד, ברוך השם, יש גן חיות, יש כן גירו שקפצו איתם. אני אומר לכם פה קבל עם ועדה, בושה וחרפה אחת גדולה, שיש היום ראשי כולל, ראשי ישיבה, ישיבות, בתי כנסת, שנשארים בבית כנסת שלהם, ולא הולכים לעשות שבעה עם המשפחה של החייל שנהרג בעיר שלהם. אם לי הייתה ישיבה משלי, כולל משלי, מקום משלי, בכנסת משלי, ובעיר שלי, היה נופל חייל כל השבוע הזה. כל השבוע, כל התפילות, כל הלימוד היה בבית אבלים, בהסכמה של ההורים כמובן. אבל רק שמה, מנחמים איתם, אוכלים איתם, יושבים איתם, מתפללים אצלהם. ככה מתנהג יהודי אמיתי. ככה מתנהג אדם שהוא רוצה להיות יהודי טוב. הוא חושב על האחר. הוא עצוב בשביל אחר. מה זה הדבר הזה? חיילים נהרגים בקרבות. חיילים נהרגים בקרב. כל מי שסביבי זה הרבה אנשים חיילים. אני הייתי בצבא, אני יודע מה זה. אני יודע, אנשים לא מעריכים את זה. אין להם תודה לזה, אין להם הכרת הטוב. חייל נהרג בעיר שלך. לך תנחם אותו. לך תתפלל שם אצלו. לך תשב איתו, לך תשב עם ההורים שלו. לך תראה חסר להם משהו, תיתן. זה יהדות. יהדות זה לא כיפה וזקן ופאות וכובע ושקט ושחור לבן. יהדות זה אנשים טובים. יהדות זה מעשים טובים. יהדות זה להידמות למי שאמר והיה עולם. למה ניתנה תורה, אומר השם? תורתי נתתי לכם, אל תעזובו. למה? כדי שתדעו איך להתנהג יפה. שמה עשיתי אני, תעשו גם אתם. אני רואה היום אנשים לא מתביישים, הרבה קריוקי. זה זמן להרבה קריוקי. טוב, יש יום הולדת לבן שלך? תחגוג חיים שלי. תבוא למסעדה פה לשמחה ובניו. תחגוג חיים שלי. אף אחד לא אמר לך לעצור את החיים. מה שחייב לעשות וצריך תעשה. אבל אם אתה לא חייב, מה אתה יושב לחפלות ביום חמישי? כאילו הכל טוב. יש אנשים שאצלם לא יהיה טוב אף פעם. אתה לא מתבייש. זה זמן לחגיגות, להוללות, לסמים. זה זמן לאלכוהול. זה זמן לשתות, זה זמן להתחרפן. טוב, מלא, יש לך חתונה לבן, אני מבין. לא אמרתי לך, תעצור את החיים. אסור להיות עצוב, מותר וצריך להיות שמח. אבל קצת, קצת ערבות הדדית. קצת ערבות הדדית. קצת לחשוב על זה שיש שכן שלי או אבא בעיר שלי, או אבא במדינה הזו, שלא יקבל את הבן בחזרה, קיבל ארון מתים. אתם יודעים כמה אנשים פה? ויש פה אבא כזה, יש פה משפחה כזו. יש פה אנשים עדיין במדינה הזו, שמפחדים להירדם בלילה, שלא יהיו דפיקות בדלת, כי הבן כבר 120 יום במלחמה. כל דפיקה בדלת הוא קופץ, הוא יודע, זהו, זה הסוף הגיע. כל טלפון קטן הוא מתעורר, הוא לא נרדם. ואתה הולך, עושה סאטלות, סמים, אלכוהול, חברים, משחקים, זה זמן למשחקים, זה זמן לתחרות, זה זמן לתחרויות, זה זמן לאדום מול צהוב, זה זמן לשמאל מול ימין, זה אף פעם לא זמן. במיוחד לא בזמן הזה. קצת תיחב את הכאב של חבר שלך. קצת תיחב את הכאב של המשפחה הזאת. קצת תיחב את הכאב של זה שאיבד עכשיו את הבת שלו. זה כאב שאף אחד פה לא יבין. לא אמרתי לך חס שלום, תמות שם, או תהיה עצוב. אבל תיחב טיפה את הכאב. זה עם ישראל, ערבים זה לזה. אומר השם, מה אני חנון גם אתה חנון תהיה. מה אני רחום גם אתה רחום תהיה. תהיה כמוני, אומר השם. אני קברתי את משה רבנו. מתי קברת? מתי הלכת להלוויה של מישהו? היום זה דור כזה חצוף שאנשים אומרים, הוא לא יבוא להלוויה שלי. למה אני אלך לשלו? זה פנים. אני גדלתי עם אבא ואמא שהבילוי שלהם
היה אחרי עבודה ביקור חולים ניחום אבלים. ביומן, אחרי עבודה זה לבקר את זה, לנחם את זה. ללכת לתת לה עוגות ואיזה שתייה לבית חולים, ללכת לניחום אבלים לשבת חצי שעה שעה, להשתתת בצער של אחרים. מי עושה את זה היום? מי מחנך את הילדים לזה היום? עומרי. אני לוקח את הילדים שלי לבית העלמין. להלוויות של אנשים קרובים שאני הולך, אני לוקח את הילדים שלי. אתה יודע למה? לא כי אני מזוכיסט רוצה שהם יראו דם, קבר וחול ומצבה. לא. כי אני רוצה שהם יעריכו את החיים. כדי שהם ידעו שבסוף כולם הולכים. רק השאלה איך הלכנו. עם איזה שם הלכנו. עם שם טוב או שמן טוב. והתורה אמרה כבר בקהלת זין א', טוב שם, משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. השאלה זה לא כמה חיינו כאן. זה לא מה השגנו כאן. זה מה לקחנו איתנו מכאן. ושאתה מחנך את הילד שלך, אף פעם אל תחנך אותו לתוצאות. תחנך אותו למעשים. זה הבדל גדול. תוצאה זה יש לי בית מפואר ורכב מפואר. זה תוצאה. את זה לא לוקחים. זה שמן. לוקחים שם. מעשים טובים. רק את זה לוקחים. ככה מגדלים ילדים. טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה. כי זה סוף כל האדם והחיים יתן לליבו. ילד שגודל, שהולך עם אבא לבקר חולים, לנחם אבלים, הולך לבית העלמין, ורואה איך הילדים בוכים שהורים נפטרים, יחבק אותך רגע אחרי. הוא יחשוב על אבא שלו תמיד יותר, כי הוא יודע שיום אחד גם לאבא שלו זה יקרה, והוא יקבור את אבא שלו, והוא לא יהיה כאן. אבל כשאתה הולך למשתה, כל היום שמחה, עוללות, ליהנות, לטייל, כל היום סביב עוד טיול ועוד הנאה ועוד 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 אירוע ועוד לרקוד ועוד להתמסטר. הילד מאבד את התכלית של החיים. פעם ככה חינכו 16 ילדים וגדלו קל וטוב. היום שניים לגדל קשה. שניים לגדל קשה. כי אתה לא מגדל אותם נכון. אתה לא מגדל אותם לערכים. לא מגדלים אותם לערך של החיים, עומרי. מגדלים אותם לעשות הכל, ליהנות מהכל, לגעת בהכל, לחוות הכל, לראות הכל. אבל לא לראות מה שצריך. לא להיות איפה שצריך. אתה יודע, הבן שלי ליד הקטן, לפני חודשיים וחצי, היה לו מין תובנה בחיים, שמאותו יום הילד הזה, עם כמה שהוא היה מלאך אלוקי הילד הזה, הוא נהיה הרבה יותר טוב. יצאתי משיעור תורה, הוא צילם אותי. שלומי העורך שלי, שלומי העורך לייב שלי, אבא שלו היה 4 חודשים עם אירוע מוחי בבית חולים בשיבא. ממש, בתחילת המלחמה ש... ככה אתה יודע, ראינו מלא פצועים מפונים לשיבא, חיילים מגיעים. לפני 2.5 חודשים נצא משיעור תורה, הולך לבקר את אבא של שלומי, שלומי אמר שזה כנראה כבר הסוף. הגענו, הבן שלי ליד אמר, רבא, אני רוצה להיכנס. אני רוצה לראות אותה, אני רוצה לראות. בחיים לא ראיתי ככה מצב אנוש, ככה. אני רוצה לראות. הכנסתי אותו לחדר. התלבשנו, וזה, אתה יודע, הכל התגוננו. זה מקום מאוד עם מלא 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 וירוסים, שמות. ממש כאילו חיטוי מקסימלי. וליאדו שלי נכנס, וראה אותו שוכב גמור, אבל עם... משאבה שנותנת חמצן, מוציאה חמצן, הבטן זזה. ליד אומר לי, וואו, אבא, מסכן שלומי. וואו, וואו, זהו, לא יוצא מזה, הרופאים אמרו שזהו, וואי, מסכן. פתאום לקח לי את היד באמצע נסיעה, מנשק אותי, אבא, אני אוהב אותך. אם יקרה לכם דבר כזה, נשבע לכם, אבא, אני אמות, אבא, זה, אתה יודע, היה לו כזה תובנה כזה, הוא העריך פתאום את הבריאות. הוא לקח את היד ואמר לי, אבא, אם אתה תהיה במצב הזה, אבא, אני נשבע לך שאני לא אחיה, אל תגיע לזה טוב. אמרתי לו, ליד, שמה, יש לך חיים. באמצע נסיעה אמר לי, אבא, אני רוצה לחבק אתכם. אני באמצע נסיעה עצרתי בתחנה, חיבק אותי, נשק אותי. אמר לי, אבא, אני אשמור עליך כל החיים, אבא, נשבע. אמרתי לו, טוב חיים שלי, בסדר. מה זה ריגש אותי? מחילה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תורידו את זה בעריכה. עומרי, אמרתי לו, חיים, הכל בסדר, מה אתה דואג? אבא איתך. לא, אבא, אני לא, זה לא עובר לי.
אמרתי לו, חיים, זה דרך החיים. לא, זה לא, לכם זה לא יקרה, אבא. אמרתי לו, חיים, מי יודע מה יקרה? לא, אל תגידו את זה, אבא, די, בטל ומבוטל. אמרתי לו, טוב, בטל ומבוטל. נסענו הביתה בבוקר, שלומי כותב, יש לי קבוצה, אני שלומי ואחי סבי. ברוך דן האמת. אז אמרתי לאליעד, יד, אני הולך לבית העלמין, אני אחרי זה בא, אוסף אותך, כי נוסעים לאליפלט, נוסעים לצפון, זה האותו יום, אנחנו רוצים להזין לצפון. יש לי פגישה שם, וזה, הייתי צריך לפגש איתך באותו יום, עם רז. אז הוא אומר לי, אבא, מה, לא, אני בא איתך להלוויה. אמרתי לו, לא, ליעד, לא. לא, אני רוצה לבוא אבא. לקחתי אותו. בחדר תארה, שלומי אמר לי, הרב, מה, בוא, נכנסתי עם שלומי, ליעד אמר, אמרתי, לא, מה רב, אני רוצה לראות. מה, הוא לא זז? אמרתי לו, לא, אני רוצה לראות. הוא נכנס, היה, סיימנו את הלוויה, נכנס לאוטו איתי, אמר לי, אבא, בחיים שלי לא חשבתי שהחיים, לילה לפני אתה נושם, לילה אחרי אתה בתוך האדמה. אבא, אתה לא מבין מה עובר לי בראש. אמרתי לו, חיים, מה עובר לך בראש? אבא, עובר לי בראש שעכשיו אני מעריך כל שנייה שיש לי, אבא. אני מעריך כל רגע שיש לי, שכל רגע שיש לי אתכם עד 120. אבא, אני מעריך את זה. אבא, אני אשמור עליך. אבא, זה לא, אני לא רוצה לראות שזה יקרה לי. אבא, ביום שזה יקרה, שגם אני אמרתי לו, חיים, הכל בסדר. אתה יודע איך החיים שלו השתנו? תראה מה אומר שלמה המלך בחוכמתו, בקהלת ז' פסוק ב'. טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. אתה, הילדים שלך, החיים שלך, תתנהג כמו השם יתברך. לך למקומות של אבל, לך למקומות של בכי, לך למקומות שאנשים צריכים עזרה. אתה יודע איך הילד שלך יגדל? יעזור גם לאחרים. הוא יתמוך באנשים. הבן שלי פה, הילדים שלי כל החיים, שאני רושם צ'ק לעזרה, ושאני רושם צ'קים לחסד לאנשים, אני בחיים לא עושה את זה לבד. אני תמיד עושה את זה לידם, או הם חותמים על הצ'קים. פעם מישהו שאל אותי למה? למה שאתה נותן צ'קים? לפעמים אני מחלק לאנשים 2503 לקניות, לבגדים, לחג, לזה. מה שיש בארגון, מה שיש באהבה גדולה. כל הזמן הם חותמים או נותנים. שאלו אותי פעם, למה אתה עושה את זה? אמרתי להם סיבה פשוטה. לא, אבל למה? למה אתה לא... מישהו בא פעם אחד אמר לי, לפני שעה ביקשתי לך, אז אמרת לי, עוד שעה תבוא לבית, אני אתן לך. למה נתת לי לפני שעה? לא היה לך? אמרתי, היה לי. אז למה נתת לי? למה חיכיתי שעה? אמרתי לו, תראה. אני בן 36-7, אמרתי לו. לא יודע מה יהיה מחר, אני רואה את מה שקורה פה היום, למי יש גרנטי שהוא יקום מחר בבוקר? אנשים עולים לכביש, הם עושים לעבודה, לא חוזרים. עולים לפיגום, לא יורדים. או שיורדים ולא, ואחר כך יורדים. מי יודע מה יהיה? לא, מה זה קשור? אמרתי לו, זה קשור. לא, אבל מה זה קשור שהמתנתי יום או שעה? אמרתי, זה קשור. למה ליד הילדים? אמרתי, זה קשור, תשמע עד הסוף. אמרתי, תראה לך, אני לא אהיה. רזו, שאני לא אהיה לך. לא יודע מתי אני לא אהיה, אני לא אהיה. הילדים האלה יהיו? כן. איך הם ידעו לעשות טוב וחסד אם אני לא אלמד אותם? שילד שלי לומד לרשום צ'קים לבעלי, לאנשים שצריכים עזרה, אתה יודע מה לימדתי אותו? שני דברים. אחד, לעשות טוב, שניים, בחיים לא לעשות רע. ילד כזה יכול ללמוד בריבית, יכול לפרוט למישהו צ'ק שקיבל 8, לתת לו 7, להגיד, אני מחכה חודש, 1,000 זה עמלה. איך? הוא איזה שנתן 1,000 מתנות, 2,000 לזה, 1,000 לזה. הוא ייקח ממישהו 1,000? הוא לא מסוגל, למה? כי הוא למד לתת. ושאתה מלמד ילד לתת, אתה גם למד אותו לא לקחת. מי היום מלמד ככה את הילדים שלו? מי היום ככה מחנך את הילדים שלו? מי מחנך את הילדים לראות חייל נשק אותו? שאתה בתחנת דלק, עצרת לתדלק ואתה רואה חייל, כל מה שהוא קנה תגיד המתדלק עליי. מי? הכרת הטוב. אומר הקדוש ברוך הוא, תהיו כמוני, זה כזה צריך לשים כיפה. כזה צריך ללכת עם תלית. כזה צריך להיות צדיק, אתה יודע מי זה? כמו השם. זכרתי לחסד נעורייך, בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אומר השם, תהיה כמוני. עם ישראל פעם אחד אמר, נעשה ונשמע, הלך אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר. מה זה במדבר? זכרתי לך, אומר השם, חסד נעורייך. אני זכרתי לך את החסד שהייתם אז. מה עשיתם? תראו מה אני זוכר לכם. בלכתך אחריי במדבר. הולכתי אתכם במדבר. מה זה מדבר? חול, חול, חול וחול. בארץ לא זרועה. אפילו לא היה שם משהו להזריע. לא היה שם צומח, לא היה שם כלום. האמנתם בי? בעיניים עצומות. ואני לא שוכח לכם, אומר השם. והיום יש פה אנשים, תסלחו לי, ראש פינה, לסיום השיעור שלי. היום יש פה אנשים,
אלף פעם תעשה להם טוב. פעם אחת לא הצלחת לעשות להם טוב, את הפעם אחת שלא עשת להם הוא לא שוכח לך. 800 פעם התאהבת איתו, פעם אחת לא הצלחת להטיב איתו, פעם אחת אמרת לו אין לי, פעם אחת אמרת לו אני לא יכול, את הפעם שאתה לא יכול לא ישכח לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא כמוני. אולי יש לך כיפה, אולי זקן, אולי אתה שומר שבת, מניח תפילין, אתה לא כמוני. אתה לא גרם כמוני. כי אני, פעם אחת אמרתם לי, נעשה ונשמע, ואני עד היום לא שוכח לכם. כי אני לא כפוי טובה, אם אתה כפוי טובה, אתה לא כמוני. אתה רואה ילד צריך עזרה, למה אתה לא עוזר לו? כי אתה לא כמו השם. אתה רואה חתן קלה צריכים עזרה, אתה לא עוזר להם, כי אתה לא כמו הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא אומר, מזווק זיווגים אני, מהשם אישה לאיש. אתה רואה חתן קלה מתחתנים, פרגן להם, תעזור להם. אתה לא עוזר להם, אתה לא משמח אותם. לא אכפת לך מי שזה חסר להם, אתה שמעת שחסר להם. עובר לך ככה לידך, אתה לא כמוני, אומר השם, נו אז מה אם יש לך כיפה? נו אז מה אם אתה איזה צדיק? אתה מתפלל, יו, יו, שלוש תפילות ביום. אתה שובר סטנדרים, וואה, איזה צדיק אתה. אומר השם, אתה צדיק לעצמך, לא לי. לי אתה לא צדיק. אני צריך שתהיה כמוני. מי אני? אני מלביש עירומים. אדם וחווה שהיו עירומים, הקדוש ברוך הוא הלביש אותם בכותרת. אומר השם, אני מלביש אנשים. מתי פעם אחרונה הלבשת ילד שהוא צריך לבר מצווה ואין לו? מתי פעם אחרונה ראית אני ונתת לו? מתי פעם ראית אחד נזקק ועזרת לו? אתה רואה אחד, חייב לספר לך משהו רז, עומרי. לפני שנתיים יצאתי משיעור בנחלת יהודה, בראשון לציון. אני מספר את זה פעם חמישית אולי, ואני כל פעם שמספר אני בוכה מחדש. הילד הזה לא נשכח לי מהזיכרון. ואני יוצא משיעור מה זה מתוק, והיו שם כמה ילדים, כנראה אחים. יצאתי מהשיעור ליד את האוטו, נסעתי לעוד שיעור בחולון, כבר הייתי באיחור. השיעור היה לילוי נשמת מישהו שמאוד אהב אותי ונהרג בתאונת אופנוע בראשון לציון, יש לו בכניסה, התחלתי לפז, יש לו שם מוכר מסעיות, שרתי את השם שלו. ואני יוצא מהשיעור הזה, בא לילד אומר לי, הרב, אתה יכול לברך אותי? אמרתי לו, מי אני שיברך אותך? אתה מכיר אותי, עומרי, אני קודם כל ברוי, שעמך, בן אדם, פשוט, תן לי, מה אני עכשיו ברכות? השם יברך אותך. לא, לא, אתה תברך אותי. למה? לא, אתה קרוב לקדוש ברוך הוא, תברך אותי. אמרתי לו, לא, אתה יותר קרוב ממנו כפר עליך, תראה איזה יפה אתה. לא, לא, הרב, תברך אותי, אני ביקשתי. טוב, אני מברך אותך, מה אתה רוצה? להיות עשיר. טוב, שתהיה עשיר, אמן. לא, אומר לי, לא ככה, רב, מה? למה אתה ככה עושה לי? אני ביקשתי לך שתברך אותי. אמרתי לו, בירכתי אותך, חיים שלי. שתהיה עשיר. לא, לא, הרב, תתכוון לזה. אמרתי, אני מתכוון כפר עליך, מי ייתן ותהיה עשיר, אמן. אמן, אבל אני לא רוצה ככה, מה? אני רוצה שתשים את הידיים, לא רוצה שתברך אותי. ילד בן 13, 12 וחצי, השם ידי עומרי. שמתי לו את הידיים עכשיו, למי שברך אבותינו, אברהם יצחק ויעקב, יברך את, אמר את השם שלו בן, אמר את השם של אמא שלו, שתהיה עשיר גדול אמן. אז הוא ככה עשה אמן. תודה הרב, נשק אותי והלך. אני באתי, תן חיבוק. תן לי חיבוק, נשקתי אותו, ראיתי שהוא מרוק בעיניים. הוא הלך, אמרתי לו, בואי נע. מה? אתה חייב לספר לי משהו, למה אתה רוצה להיות עשיר? אומר לי, שאני אהיה עשיר, אני אהיה עשיר הרב. אמרתי לו, בטח שאתה תהיה עשיר חיים שלי, אבל למה אתה רוצה, למה דווקא עשירות? אמר לי, הרב, אני אהיה עשיר. אמרתי לו, אתה תהיה עשיר כפרה עליך. זהו, אומר לי, זהו, אני אהיה עשיר, זה הכי חשוב. אמרתי לו, אתה יכול להגיד למה אתה רוצה להיות עשיר? אז הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, למה? אז כן, הוא התחיל לבכות. אמר לי, שאני אהיה עשיר? וכשאני אהיה עשיר הרב, ואני אהיה עשיר, אני נשבע שבחיים אף ילד לא יחפש אוכל בפחים כמוני. אתה יודע מה קרה לי? אתה יודע, אני רגיש, הוא כאן. הוא גמר אותי, אמרתי לו, בואי נע. כל מה שהיה לי בכיס, נתתי לו, לא לקח. נראה לך, אמר לו, בשביל זה ביקשתי, אני לא רוצה את הכסקת, אני רוצה להיות עשיר הרב. אני רוצה להיות עשיר, אני לא רוצה להביא אוכל למשפחה שלי מהפחים. ואף אחד לא יהיה כמוני יותר, אני האחרון שיהיה כזה. נהיה עשיר, אמרת, תהיה של כך את זה. שכנעתי אותו לקחת שם 600-700 שקל, לא זוכר 500. ואז אמר לי, הרב, תזכור, אתה בירכת אותי, אני אהיה עשיר, אחד אני אחזיר לך. אמרתי לו, בסדר, בלי ריבית רק, זהו. אתה יודע, זה הרגע שאתה מרגיש, עומרי, אני שייך לקדוש ברוך הוא.
אני חלק מהשם יתברך. אני עכשיו מרגיש חלק ממנו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא עכשיו אני יודע שהוא גאה בי. למה? כי הוא אלביש הרומים. הוא דאג לאנשים שאין להם. אם היה פה בן אדם שהיה מחנך את הילד שלו, להיות כמו הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, מה רע הוא היה רואה בזה? מה אנשים רוצים מהדת היפה? אני מבין מה הם רוצים. הם רואים אנשים דתיים מתנהגים מכוער, אז הם חושבים שהדת מכוערת, אבל זה לא נכון. נכון שעשו מהדת שלנו קאט, אני יודע. אני נלחם בזה יום ולילה. יום ולילה נלחם בזה. אבל תיקחו את התורה היפה הזאת. תראו את כל התורה הזאת, איך הקדוש ברוך הוא מתנהג. תתנהגו גם אתם ככה. רק מי שיתנהג ככה, יזכה להישאר בגאולה. כי מי שנשארים היום, זה כבר לא... זה גועל נפש. ושיבוא הגועל, יבוא הגואל. ואנחנו בשיא הגועל. בשיא הגועל. כי איך שמתנהגים היום, זו לא התנהגות אנושית. תאמין לי. תאמין לי, הקדוש ברוך הוא לא נתן תורה לחיות. אין אריה שלומד גמרא, ואין זברה שלומד לתורה, מסיבה אחת בלבד. כי אדם יותר חייתי מחיה. ושהוא לא מקיים את התורה, הוא הופך להיות יותר גרוע מהחיה. בשביל זה בני אדם קיבלו תורה. כי אם לא תלמד אותה ותקיים אותה, אתה תגיע למצב שאתה חולה נפש, משוגע, חיה רעה, פרא אדם. וזה יכול להיות כל אחד מאיתנו, שפשוט שכח מה רשום בה, או עיוות את מה שכתוב בה. כי הדת יפה, הפכו אותה לקט מכוערת. אבל הדת יפה. והדת היפה זה לפני כיפה וזקן, אחי. תהיה בן אדם. גם אם אתה כועס ובצדק, הגמרא אומרת, יש רגעים שמותר לכעוס. ויש כעס הפנים, ויש רגעים שמותר גם להרים את הכל. מותר. אגביה קולך, הרם קולך כשופר. מותר גם לצעוק ולכעוס. אבל בסופו של דבר, תשאר בן אדם. אל תפגע. אל תחיל. תשיג את המטרה, תראה את התוצאה הטובה, ותשאר בן אדם. כי לפני הכל בעולם, תהיה אדם. ולהיות אדם, זה תנשק את הידיים של ההורים שלך. אתה לא יודע מחר הם יהיו כאן. תנשק את הידיים של הילדים שלך. אתה לא יודע כמה חום ואהבה הם צריכים. תנשק את הידיים של אלה שעוזרים לך. אתה לא יודע מחר יבוא אחד במקומם טוב, שיטיב איתך בחיים. כי היום חבר טוב, אח טוב, מישהו טוב לידך, זה לא מובן שקיים יותר בעולם שלך. כי אנשים נהיו רעים, אגואיסטים, אנוכיים, מלשינים, מכוערים, כפויי טובה, קשים, קמצנים, רעים. אז אם יש משהו טוב לידך, שמור עליו. כי לא בטוח שיהיה עוד יותר או מישהו אחר טוב ממה שכבר השם נתן לך. ובדרך כלל שמאבדים משהו טוב, פתאום נזכרים להאריך, ולא תמיד אפשר להחזיר. זה מה שאני רוצה ככה בכמעט שעה איתכם פה אצל ניב ותום המתוקים שאני מאוד מאוד אוהב. אני לא רוצה שאף אחד פה ילך אחרי השיעור שלי ויקבל קבלות על עצמו, וממחר אני, אח שלי. לא בשביל זה באתי לכאן היום. באתי שקבלה אחת נקבל על עצמנו. פשוט אל תעשו יותר רע לאף אחד, תעשו רק טוב לאנשים. ויותר טוב, הכי טוב, לפני כל טוב בחוץ, תעשה טוב בבית. לאלה ששייכים לך וגידלו אותך, והכילו אותך והשקו אותך. לאלה שאתה אחראי עליהם והבאת אותם לעולם. אל תהיה רחמן על ילד בחוץ, תהיה רחמן קודם על הילד שלך. אחר כך עלה בחוץ. אל תהיה חייכנית בחוץ, תהיה חייכנית קודם כל בבית. אל תשחקי אותה מלאכית בחוץ, שאת מלאכית חבלה בבית. תשחקי אותה חמודה, חייכנית, כולם מתים עליה. בבית כולם מתים ממנה. מי צריך אבא כזה ואמא כזו? מי צריך אנשים טובים בחוץ רעים בבית? גבר צריך את אשתו אישה טובה בבית, לא חברה טובה בחוץ. כי בחוץ זה זמני, בבית זה קבוע. לכן מזוזות שמים בפתח הבית, ולא בפתח רחוב. כי הרחוב הוא לא מקודש, הבית כן. החדר של הילדים שלך מקודש, הבחוץ לא. אחרי השיעור הזה פשוט תתנהגו בדרך של השם יתברך. הכרת הטוב. לנחם אבלים. לעזור למי שצריך לעזור בקבורה. לשמח את החולים, לבקר אותם. לעזור לעניים. לעזור אחד לשני. להרים אחד את השני. בשביל זה יש כיפה.
להזכיר לך שתשים אנשים מעליך. אל תדרך עליהם. משה, שאל נעליך מעל רגליך. אתה יודע למה? האדמה הזאת קדושה. תוריד נעליי, משה. זה אומר השם למשה רבנו. שאל נעליך, משה, מעל רגליך. תוריד את הנעליי, משה. למה, אבא? למה? אומר הקדוש ברוך הוא, כשאתה מוריד נעליי, אתה יחף. ויחף, נזהר לדרוך על מה שיש על הקרקע. רק יחף נזהר לדרוך על אנשים. אדם עם נעליים דורך על הכל. הוא לא מרגיש לא זכוכיות ולא קוצים. הוא דורך. אבל יחף נזהר על מה שהוא דורך. לכן לימד הקדוש ברוך הוא משה רבנו מסר בחיים. תוריד נעליים שאתה הולך להיפגש עם אנשים ולדבר איתם. תוריד את הנעליים. כשאתה הולך תזהר שאתה לא דורך על מישהו בדרך. זה להיות בן אדם, משה. זו תורה. היום כולנו פה עם ככה מגף. לא מרגישים שדורכים אחד על השני. לא מרגישים שרומסים אחד את השני. וגם בטוחים שעושה מצווה שהוא דרך עליו. זו התורה לפחות שאני מלמד, 10 שנים. זו התורה שלמדתי לפני ועוד היום, כבר 16 שנה. זה המוסר חיים שלמדתי בבית אצל זוג הורים מדהימים, שאצלם לפני הכל זה להיות אנשים. ואני גאה בהם. גם שהם חילונים. הם לפחות נשארו אנשים טובים, עדיין טובים, לא מלכלכים על אף אחד, לא עושים רע לאף אחד, לא משקרים אף אחד, לא מרמים אף אחד. קודם כל הם בני אדם ישרים. אחרי זה קצת שבת וקצת תפילין וקצת הכל, והרבה יותר מזה עוד יהיה בדרך. אבל קודם כל הם אנשים. קודם כל תהיה בן אדם. השיעורים שלי מבססים על קודם כל להיות אדם. ויש כאלה שזה לא כל כך מתאים להם תמיד. כי אצלם קודם כל זה תניח תפילין. קודם כל אתה לא שומר שבת, אתה שיקצה, אתה מוקצה, פו עליך. תפו עליך, יא סמרטוט. כשאתה זכית והוא לא, בגלל זה הוא תפו. חולה נפש. אדם נורמלי יודע שקודם כל תהיה אדם נורמלי. קודם כל תהיה אדם. אחרי זה כל היתר בעולם. כל היתר זה בשבילנו. מקווה שעם זה נצא מכאן. שההורים יהיו לפני הכל בעולם שלנו. והילדים יהיו הכי יקרים בעולם שלנו. שנלמד אותם נכון. שנחנך אותם נכון. שנסביר להם נכון, שניקח אותם למקומות ששם ילמדו איך לחיות נכון. כי היום אנחנו כאן, מחר אנחנו לא נהיה כאן. שהם יזכרו מה אבא לימד לעשות נכון כאן. כי מה שאלה שלך יראה עליך, זה מה שהוא ירצה לצאת אחריך. ברוב המקרים התפוח לא נופל רחוק מהעץ. במיוחד שאתה לא באת בו. אם אתם טובים, תשארו טובים. אם עשו לכם רע, אל תחזירו רע לאותם אנשים. פשוט תעשו להם פרסה ואל תטיבו איתם יותר. הם כפויי טובה. אבל אתם אל תשתנו. תשארו בטובה של אותם אתם עושים. פשוט תשארו אנשים. תהיו אנשים טובים. מקווה שהתחזקנו. רזו, שאתה שיעור ראשון שלי. אני שנה מכיר אותך. אני אוהב אותך, אהבה גדולה. אני מקווה שאני, מה שאני מרגיש בלב, אני צודק, שאתה לא מצטער שהגעת. לא. סגור. ניב ותום, אני מודה לכם על זה שאתם מארחים אותי כאן באהבה גדולה. מארחים את המשפחה שלי. את כל הימי הולדת של הילדים שלי, שאני בצפון, עושה איתם באופן קבוע. אני תמיד מסיים את הימי הולדת שלי איתם, במקומות שאני הכי אוהב, וזה כאן אצלכם, אצל עומרי גיגי, שנמצא כאן גם היום, שאני מטורף עליו, שאני אוהב אותו. גיקס אנטריקוץ האהוב שלי, שאני מגיע אליו למסעדה שלו, הקטנה והיפה, הוא פשוט מעיף את הכל באמצע, שם לי שולחן למשפחה, מאכיל אותי בכמויות כאלה, עם טעמים כאלה שאני אשתבח שמו לעד. איזה אנשים טובים יש כאן בצפון. אני כל כך שמח שאני עובר לגור קרוב לכאן, להיות כאן. אני כל כך שמח שאני הולך לגור להיות חלק ממכם. וזה מקום אהוב עליי.
ברגעים הכי קשים בחיים שלי שעברתי ועברתי, האנשים הכי שהיו איתי זה הילדים שלי. זה הבן הגדול שלי שכאן איתי היום. וברגעים הכי קשים שעברתי בחיים שלי, שהם לא קלים, הייתי מגיע לכאן לצפון. מזיל דמעות על הקברי צדיקים, טייל בנחלים. זה המקום הכי אהוב עליי, זה המקום... אני אומר, אתם... אף אחד לא יודע להעריך את הצפון כמו אנשים שבאים מהמרכז. כי מי שבצפון לא מעריך את הצפון כמו שאנחנו מעריכים. אנשים חושבים שהם גרים כאן, שהם גרים באיזה... הם גרים במקום הכי גן עדן שיש במדינה הזו. תאמינו לי. ואני אומר לכם, המקום פה זה מקום אחר לגמרי. זה אנשים אחרים, אווירה אחרת. זה אנשים כאלה שאתה לא פוגש בשום מקום אחר. באמת, זה ני ותום, וזה חבר'ה פה שאני מכיר אותם בפנים ככה, ועומרי גיגי שאני חבר איתו כבר עוד 10 שנים עוד מעט. זה רזו שאני חבר איתו כבר שנה, ואני אוהב אותו מאוד. שבעזרת השם אנחנו תמיד ניפגש רק בשמחות, בבשורות טובות. עומרי, שיהיה לך תמיד הצלחה בחיים. אני מכור אליך, אני אוהב אותך, אני שמח שבאת את אשתך גם לכאן היום. רז, אני אוהב אותך, תודה על הכל. אני מקווה שנהיה, אני מאמין שנהיה השכנים הכי טובים. אני לא עושה רע לאף אחד, אז אין סיבה שכאילו לא השתבר שמו לעד. תום וניב, אני אוהב אתכם אהבה ענקית וגדולה. תודה רבה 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 לכם. אני רוצה להגיד לכם, המחנה המשותף שיש ביניכם לבין עומרי, זה לא רק שיש לכם אוכל טעים, זה שצריך לריב איתכם כדי שתיקחו 2 שקל על סעודה של 2,000 שקל. אז, ובסוף אתם גם לא לוקחים, כן? אז שתשארו כאלה אנשים טובים, ושתשארו כאלה נדיבים ומתוקים וטעימים, ושהשם ייתן לכם תמיד מתוק וטוב בחיים, ושנשתמע ונבשר בשורות טובות כל הימים, ושהשיעור תורה הזה יהיה לעילוי נשמת כל הנפטרים, כל החיילים שלא יחזרו הביתה בחיים, לעילוי נשמת הבת, שהקדוש ברוך הוא ודאי לי שיושבת במקום חצוב, בגן עדן של מעלה, ושהקדוש ברוך הוא יחזיר את כל חטופינו הביתה לשלום, ואת כל חיילינו הביתה לשלום, ושהקדוש ברוך הוא יעשה איתנו רק טוב, שנהיה טובים אחד לשני. ואני רוצה להגיד לכם משהו אחרון, אחרון, אחרון חביב. לאלה שאומרים שיש יוקר מחיה ואין פה מה לאכול, יש סיבה אחת לזה. זו דעתי, זו דעת התורה שלי. למי שרוצה שיהיה לו יותר בפרנסה, תפסיקו עם סגולות. די עם כל הסגולות והכמעות והלקרוא והלעשות. רוצים כמה טוב לפרנסה טובה? אל תאכלו אחד את השני. אם לא תאכלו אחד את השני, אין לכם מה לאכול. וכשאוכלים אחד את השני, לא נשאר מה לאכול. תפסיקו לאכול אחד את השני. זה הסגולה הכי טובה לפרנסה טובה. תפסיקו לאכול אנשים. כי כשאתה לא אוכל אנשים, יהיה לך אוכל בפה טעים. אבל כשאתה אוכל אנשים, לא ישאר לך מה לאכול בחיים, ובצדק. אז פשוט תהיו אנשים טובים. אבא, אתה רוצה להגיד משהו? באהבה גדולה. אבא של החייל רוצה להגיד משהו, אז באהבה נכבד את המעמד ואותו. ואני, לפני שתגיד, אני רוצה להגיד לך שהתרגשות גדולה בשבילי, ביורוש, שככה, התמונה של הבן שלך מתנוססת פה ממש מאחורינו. ושדיברתי, אני מדבר מהלב שלי על מה שאני מאמין באמונה שלי, וכך הונחתי. וכולנו פה, בתוך כל המדינה הזו, תציין את התמונה שלו, בתוך כל המדינה הזו, בתוך כל התושבים שגרים כאן, צריכים להודות לחייל הזה, שבזכותו אנחנו כולם יושבים כאן ולומדים תורה היום. אז אני רוצה להגיד לך בשם כולנו, בשם הבחור שכזה, שאני אוהב אותו, רזו, שהוא השתחרר ביום רביעי מילואים, הוא שירת 120 יום בעזה. שאני רק בשנה האחרונה מכיר אותו. ואני רוצה להגיד לך, אני כל כך שמח שהוא חזר הביתה. כמה שמחים ההורים שלו שהוא חזר. הבן שלך לא יחזור, והוא לא יחזור בשביל כולנו. ואני בשם כולנו אומר לך כאן, שאנחנו אוהבים ומודים לך, ששלחת את הבן שלך בשביל כל אחד ואחד מאיתנו. אז בשמי ובשם כל הקהל כאן ובבית, אני רוצה להגיד לך תודה, ושאני מאמין שבעזרת השם, בעזרת השם, עוד נתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. ועוד תזכה לראות אותו חוזר ומחבק אותך, אמן. אם אתה רוצה להגיד משהו באהבה. תודה. רבותיי, שיהיה שבוע טוב לכולם.
סליחה שאני מחזיק אתכם פה, אבל אתם חייבים לדעת מי היה הבן שלי. בן שלי קראו לו שי תרמין. ילד שגדל פה בראש פינה, נולד פה בראש פינה. הוא דור שישי בראש פינה. הוא היה לוחם בעורב צנחנים. הוא היה מצטיין מח"ט כשהוא השתחרר. הוא היה אחד מיני מעטים שנבחר, אם מישהו מכם יודע ושמע על הצניחה בפולין עם כוחות נאטו שהיו, אז הבן שלי היה שם גם כן, גם הבן שלי נחת שם, צנח שם. החבר'ה שלו, הצוות שלו, מהטירונות שהם התגייסו ביחד עד ליום מותו ב-22.12 ביום שישי אחרי צהריים, קראו לבן שלי האבא של החיילים, הדבק של הצוות, כי כל מה שהצוות רצה, כל מה שחיילים רצו, כל מה שאזרחים רצו, כל מה שמישהו אי פעם רצה, ושי שמע על זה, שי דאג שזה יקרה, בין אם זה מכיסו, בין אם זה מכיסי, בין אם זה מעזרתו, בין אם זה מעזרתי, מעזרת אשתי שלומית שתיבדל לחיים ארוכים. הוא ידע גם כן לבוא ולהפעיל את כל האנשים סביבו, כל מי שהכיר אותו דקה, לא יותר מזה. אני בעצב אומר וצוחק, אנחנו כנראה צריכים להקים עמותת נפגעי שי, נפגעים לטובה, לא לרעה. כי באמת ברוך השם אומרים שבעה היא שבעה ימים, נכון? נכון או לא? כן. אתם טועים, רבותיי. המנהג שבעה אצלנו, באמת ברוך השם, היה קרוב ל-40 יום, והוא עדיין לא נגמר. עדיין לא נגמר. אנשים עוטפים אותנו באהבה. במהלך השבעה הגיעו אלינו הביתה. חשבתי שזהו זה. מפה אנחנו צונחים לאיזשהו בור, לאיזשהו תהום. ולשמחתי, לא ככה דברים. עד היום, כל יום שישי, במקום לעשות קידוש לשש נפשות, שזה חמש שהיו בבית, ועוד החברה של שי, יחד זה שש, ולפעמים אורח או אורחת כזה או אחרים שהיו מגיעים. היום, מאותו יום שישי ארור שדפקו לי בדלת, ב-10:30 בלילה, אנחנו עושים כל יום שישי, בלי להזמין אף אחד, בין 25 ל-50 איש בבית קידוש. שהם כולם מכירים את כולם, אני מכיר את כולם, כן? הם כולם הכירו את שי, אהבו ואוהבים את שי, ואף אחד מהם ומכל הסובבים לא מאמין ששי הלך. איך אמר כבוד הרב? ביאת המשיח קרובה. ושי עוד יחזור אלינו בעזרת השם. שי עוד יחזור אלינו בעזרת השם. אנחנו מנסים כרגע להנציח את זיכרונו, כן? בהרבה הרבה דברים, בין אם זה בראש פינה ובין אם זה בארץ. יש פה בחור שיקר מאוד לליבי, שהוא יצרן של בירה. והבן שלו ושי, הבן שלו שיבדל לחיים ארוכים, ושי, זיכרונו לברכה, גם הוא כאבא וגם אני כאבא, היינו צוחקים כל הזמן כי היינו מתבלבלים ביניהם, ברוב שהם היו דומים, גם חיצונית וגם פנימית. והיום, ברגע ששי נהרג, אז לילד השני שקוראים לו כרמל, הוא קיבל את התואר במרכאות, כן? חצי. כי הוא עכשיו רק חצי בן אדם. הוא גם ככה מתנהג כרגע, לצערי. כי הוא מרגיש שחצי ממנו נלקח. הם אמנם לא תאומים מאותו אבא ואמא, אבל הם תאומים. ממש תאומים זהים. אין לי פה תמונה להראות לכם, אבל תאמינו לי. מה שרציתי להגיד זה שאוטוטו אנחנו מחר הולכים להוציא לבקבק את המשלוח הראשון של הבירה שתהיה על שמו של שי. הבירה תיקרא טריפל טרמין. אתם תראו, זה לזכרו של שי טרמין. הבחור היפה הזה פה לידי.
כמו שהרב אמר לכם, ואני מאמין שאתם שמעתם והקשבתם, לא סתם שהמילים עברו לכם, איך אומרים, על יד האוזן. תאהבו אחד את השני, ותאהבו את ההורים שלכם, במיוחד. שי ידע להגיד את כל מה שהרב אמר. שי היה מגיע, היה לוקח לי סתם, הייתי נרדם בסלון. היה בא מציק לי, מצלם אותי ולוקח את היד, מנשק לי את היד, אבא תודה רבה. על מה תודה רבה? אני הרגע הגעתי מהעבודה, נרדמתי בסלון, אתה הגעת מהעבודה שלך, לא יודע מתי, אבל אתה מאיר אותי. אבא, תודה רבה. תודה על זה שאתה אבא שלי. זה הכל. התודה רבה הזאת, אני כאב שקול יודע להגיד לכם, אין לה מחיר. אין לה מחיר. התודה רבה הזאת, זה כל ה-26 שנה שהוא היה חי עד ליום שהוא נהרג, כל ה-26 שנה האלה, כן, הם כעין וכאפס מבחינת כסף או טובות הנאה כאלו ואחרות, אין לזה מחיר. ההכרת התודה הזאת, לבוא לבן אדם לידך ולהגיד לו תודה רבה במהלך ה-7/30 שאנשים עטפו אותנו, כל אחד שבא וחיבק אותי, כן? אמרתי לו תודה רבה, הוא אומר לי, אבי, אתה לא צריך להגיד לי תודה רבה. אני פה בכדי לכבד אותך, בכדי לכבד את שי. אני פה בכדי לכבד אתכם. אנחנו צריכים להגיד לך תודה ולשי תודה, שבגללו אנחנו חיים פה במדינה הזאת. ובכל זאת התעקשתי ואמרתי תודה רבה. מסיבה אחת פשוטה. תודה רבה לא עולה כסף, אבל היא שווה המון כסף. המון כסף היא שווה. תלמדו, תסתכלו ימינה ושמאלה. אנשים שאתם מכירים, אנשים שאתם לא מכירים, תגידו להם תודה רבה. תגידו להם תודה רבה. אנחנו לא יודעים כמה זמן יש לנו פה על האדמה הזאת. היום אנחנו חיים, מחר מי יודע, אולי לא נקום בבוקר. לא יודע. כשנולדנו, נתנו לנו צ'ק פתוח עד 120, איך אנחנו אומרים לכל אחד ביום הולדת? שיהיה לך עד 120, שיהיה לך בריאות. זה מה שאנחנו מקווים שיהיה. אף אחד לא מבטיח לנו שזה באמת יהיה. אף אחד לא מאמין לנו, לא מבטיח לנו. אין לנו ביטוח בחיים האלה. הביטוח הוא אנחנו. תאהבו את האנשים סביבכם ותוקירו להם תודה. הם לא צריכים, אתם לא צריכים שום סיבה בכדי להגיד למי שלידכם תודה רבה. זה גם לא כואב, זה גם לא יוצא מהכיס, זה גם לא יורד מחשבון הבנק, אבל זה נוסף לחשבון הלב. לשם זה נוסף, זה מרחיב לכם את הלב. גם לכאלה שהם כביכול חסרי לב, ברגע שנתחילו להגיד תודה רבה, הם פתאום יגלו שיש להם לב. אהבת חינם זה דבר חשוב. סליחה שלקחתי מזמנכם, שיהיה לכם שבוע טוב. אני מודה לך. זה בזכות כבודו, ובזכות מי בטוח. תודה. הם הלשינו עליך. הם צדקו, הם כבר. הם צדקו. לא ב-100% לאלף אחוז. תודה רבה. תודה רבה. חבר'ה, במעמד הזה אני אסיים. תודה שהייתם, תודה שנשארתם. מי שירצה, בעזרת השם, לדעת מתי אני מגיע שוב לשיעורים בצפון, מי שרוצה לדעת מתי אני כאן שוב, אני אתן לכם מספר טלפון, אפשר לשמור אותו בזיכרון של המכשיר, ואחרי ששמרתם פשוט לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם שלכם והעיר שלכם, וכשאגיע לעיר שבה אתם הופעתם לנו בארגון, אז פשוט קבלו התראה שאנחנו מגיעים יום לפני, או באותו שבוע, או באותו יום. המספר למי שרוצה עדכונים 050-63-222-63, פשוט לשמור את המספר, שלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר,
יצרפו אתכם, אני אחזור, 050-63-222-63, קהל קדוש, מסעדת שמחה רחמים ובניו, תום וניב היקרים, האבא של הבת, שגם לעילוי נשמתה השיעור הזה כאן היום, בשם כולנו, אנחנו רוצים להגיד לכם שמן השמיים תנוחמו, שתדעו בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכמו שאמר האבא כאן היקר, בקרוב, במהרה בימינו, בתחיית המתים, בגאולה הקרובה, אמן ואמן. לא יודע איך אפשר להגיד שבוע טוב, אבל נשתדל שבזכות שנעשה טוב אחד לשני, יהיה כאן טוב, שיהיה לנו שבוע טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות. כן, אבא. לפני שנאמר קדיש, אני לא אקריא את הקהל הקדוש של דרות, לא יקריא אותו, אבל תודה על שיעור. אתה רוצה להגיד? זה אבא של ה... אני אראה את הכל, באמת, תודה רבה רבה על שיעור. אני מקווה שבאמת כל אחד ייקח את אותן תובנות על השיעור כזה, לא חשבתי שאני בא לשיעור כזה. למרות שתודה לבורא עולם, אני מודה לו כל בוקר על הימים שקיבלתי, וכך הם נוהגים לי כולם, וכך זה, אבל המסר הזה כל כך חשוב שעברת. אני רוצה גם באותה נשימה להודות, אתה נגעת פה בשני אנשים יקרים, משפחת גיגי, וגם משפחת יוסים. הם אנשים באמת נדרים, גם אצלי הם עשו הרבה. אני בכלל רוצה להודות לכל הציבור היקר הזה, למשפחתי היקרה, לכולם. ואני מקווה שבאמת כולנו ניקח, כי זו המטרה, לקחת איזושהי קבלה בעניין הזה, כדי באמת שזה יעשה טוב. לחייל היקר הזה שנהרג על קידוש השם, ועל הבת שלי שנפטר, שעסקה בזיכוי הרבים, רב, לא יודע כמה סיפרו לך וזה, אבל היא עשתה תשובה בלי עיגול לפינות, והיא עסקה הרב לא רק בקטע, היא לא עירה פעם, לא תכסי את הראש ולא זה, למרות שאנשים כיסו את הראש רק אחרי, זאת אומרת, בתוך כדי שיעורים שלה, אבל הגמילות חסדים של הנתינה לאחר, היא עסקה גם בפעילות, משהו בסדר של עובדת סוציאלית, והיא עשתה המון. אני לא רוצה לומר לך מה היה יצא בשבעה, זה אמר את הכל, ומה עשו בשבילה. אז תודה רבה רב. אני מבטיח לך שגם את המסר שלך אני אמשיך להעביר אותו. תודה רבה. ואני חושב שמי שלא הגיע ערב לפה יפסיד. תודה. לא היה פה מקום, הרבה הלכו. שיהיה שבוע טוב. אני מודה לכם. ובנימה הזאת של שני האבות היקרים שאיבדו את יקיריהם, אתה את ביתך והמתוק הזה כאן את בנו, בנימה הזאת שנצא מכאן, אנא ממכם, מכולכם, בנימה הזאת תזכרו, שמעתם את שני האבות האלה שאיבדו את היקר להם מכל, שניהם הזכירו את המעשים הטובים של הילדים. אף אחד מהם לא הזכיר על הרכב שהיה לבן, או על החולצות המפוארות והיפים, והנעליים המתוג. אף אחד לא הזכיר פה תוצאה. כולם מזכירים ונזכרים וחיים על המעשים של האנשים. וזה אמר שלמה המלך, טוב שמי שאמן טוב. תדאגו שהמעשים שלנו יישארו טובים גם אחרי שנהיה כאן, כי רק זה יישאר אחרינו. ותלמדו תמיד, חשבון תורני זה לא חשבון של אייפון ושל קאסיו. חשבון תורני זה אם היו לי 20 בגטים, ונתתי 8 בגטים לשמונה אנשים עניים, בחשבון הקאסיו 20 פחות 8 זה 12. בחשבון התורני 20 פחות 8 זה 8. כי רק מה שנתתי יזכירו לי וישאר שלי. מה שהשארתי לעצמי לעולם לא יוזכר לי. ככה מחנכים את הילדים, ככה נהיה מחונכים, ככה נעשה חשבון בחיים, שמה שנותנים זה מה שנשאר לנו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך יבא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.